שלום. איך להגיב כאשר גוי מפיל ליהודי את הכיפה או זורק לרצפה ספר קודש מתוך זלזול בתורה ובמצוות? אנחנו לא מדברים כאן בתחום היכולת, שאם הגוי הזה שמפיל הוא מלך פרס, אז מה אתה יכול לעשות? אתה שותק, אחרת הוא יהרוג אותך. כמו שאומר הרמב״ם, בהלכות ממרים, בהלכות כיבוד אב ואם, שאם אביך ואמך מלהיבים אותך קשות, אל תענה. איך אפשר לעמוד בזה? ואם מלך היה עושה לך את זה, היית שותק, אז גם עכשיו אתה יכול לשתוק. לכן לא מדברים כאן שאין יכולת. או אם תרביץ לו, הוא יתפע אותך לבית משפט ותשב בבית הסוהר. אז מה עשית בזה? מדענים שיש יכולת. ודאי. שצריך למחות. מחאה יש שני סוגים. יש מחאה כדי לעורר אותו לעשות תשובה. יש מחאה להראות שאני לא מסכים. פה זה תלוי במציאות. אם שר לתת לו סתירה, אם שר להפיל לו את הכובע, אם שר להפיל לו את התיק, או אם שר להפיל לו את את הכבוד העצמי. ולומר לו, יש לך דרך ארץ. יום אחד ברחוב, אחד ראה כומר ירק על הרצפה. אגב, אין דין כזה, לא יודע מי ימציא את זה. אמר לו הכומר, אין לך דרך ארץ. מעניין מאוד. אז אפשר לומר לו, אין לך דרך ארץ. אפשר לומר לו, אתה חושב שבזה אתה שווה. זה יותר צורב מאשר אם אתה יורד לרמה שלו. הרבה פעמים יש השאלה הזאת ברחוב. הרבי לא מפיל לך את הכיפה ולא זורק ספר לרצפה, אבל לפעמים דוחף אותך. בכוונה, לא בכוונה, קשה לדעת. הוא מקלל אותך בערבית. מה הפתרון? תתעלם. תחשיב אותו כאוויר. זה עבורו העלבון הכי גדול. הרי הערבים הם מסכנים. הם לא שווים כלום. 400 שנה הם דורכים במקום. 400 שנה הם לא התפתחו, לא מבחינה צבאית, לא מבחינה מדעית, לא מבחינה כלכלית, לא מבחינה תרבותית, לא מבחינה דתית. זוכרים על המקום. הכלכלה שלהם על הפנים. חוץ כמובן ממדינות שיש שם בארות נפט. שאגב, כל המפעלים הם של אנשים מבחוץ. הם בנו את כל הם. הם על הפנים. זה באשמתם. לא כל ערבים ככה, יש ערבים שצועקים על אחרים. מה אתם עושים? חוץ מלהפריע, חוץ מטרור, מה אתם עושים? אם ערבים בארץ היה להם שכל, היו משתפים איתנו פעולה, היינו עוזרים להם.
להשיג השכלה, להשיג כלכלה, הכל. אבל הם מעדיפים להרוס. אז כשהוא הורס, הוא מרגיש שהוא שווה. אם אתה מגיב, הוא הצליח. אם אתה דוחף אותך ואתה דוחף אותו, אתה מצולם על ידי אחרים שתמנו לך את הפח הזה, ואז מתנבלים עליך הרבה ערבים, מה שנקרא בערבית פאזה, ולך תוכיח למשטרה שהם התחילו, כי זה לא צולם, זה כן צולם. ולכן יותר טוב להתעלם, וההתעלמות הזאת היא עבורם העלבון הכי גדול שיש. כן? ב? זה אויב. זה לא אויב. כלומר, אם זה אויב, צריך לקחת את כולם בשבי. אני לא נותן לאויב להסתובב אצלי במחנה הצבאי. אני שם אותו בשבי. אני עושה החלפת שבויים. אלא הם מה שנקרא מיעוטים. והם נמצאים פה במצבם העכשווי. על פי החלטות, ממשלה, חוקים וכו' וכו'. גם לא כולם אויבים. חלק כן, חלק לא, קשה לדעת. הם מיעוט, אבל הם מיעוט לא שקט. לא רק פה בארץ, אלא בכל ארצות העולם. במקום להשתלב בצורה הרמונית, מבלבלים במוח. באנגליה, מי שמגיע לשדה התעופה מקבל פתק, אנא לא לטייל בלילה שם ושם ושם. ערבים. אנגליה הולכת ברחוב בשכונות שיש ערבים, עם בגדים לא צנועים, הם מעליבים אותה. וכן הלאה וכן הלאה. בצרפת יש לא יודע כמה, 8 מיליון ערבים. כל שירותי הרווחה עסוקים בנוער שלהם. כל בתי הסוהר מלאים רק איתם. אבל הצרפתים לא יכולים לעשות כלום. כי היוצוא שלהם הוא הרבה מאוד למדינות ערב. הם לא יכולים להסתכסך עם מדינות ערב. הם מלכלכים את הרחובות. מלכלכים את הבתים, את המדרגות. שוברים חלונות בכנסיות, הם עושים שם חורבן. לא רק שם, אלא בכל הארצות. הגרמנים היה להם שכל. ולמה מקבלים אותם גם? כי הילודה יורדת. הגרמנים היה להם שכל, במקום להכרת ערבים, לקחו טורקים. שיש להם 3 מעלות. א', הם לבנים, מעלה גרמנית חשובה. ב', הם חלאות, אז הם משתלבים עם הגרמנים. ג', הם לא ערבים. הם לא נטע זר. שרוצה להקים מדינה ערבית שם. מצא אמין את מינו, טורקים. שהטורקים הם חלאות, יש בדרך, לא יודע, פה היה השואה של הארמנים. הרגו לא יודע כמה, 1 מיליון ארמנים. הם אומרים, לא, זה היה במלחמה, זה לא היה במלחמה. סתם, סתם רשעים. לא שהארמנים צדיקי הדור, אבל זה לגבי הטורקים.
ולכן הם לא מוגדרים כאויבים. בצרפת יש שכונות, נגיד בעיר מרסיי, יש 2 מיליון ערבים. יש שם הרחוב הראשי, כמו פה, לא יודע מה, חוב יפו, חוב המלך זאת. בצד אחד צרפתים, בצד אחד ערבים. המשטרה לא נכנסת לשם. יכולה להיכנס, היא לא תצא. אם יש איזה הכרח להיכנס, מביאים 14 גדודים. אומר לי צרפתי אחד, שם, אדוני, אני חי במדינה הזאת מ-1223. אני כבר לא יכול ללכת ברחוב. אתה לפחות, יש לך לאן ללכת. לי אין לאן ללכת. מסכן, נאסוף להם כסף. אין לו מדינת ישראל לאן ללכת. אז זה גורם שלילי. איך אומרים לעמים באירופה? לא זרקתם את היהודים, שהיו אזרחים, נאמנים, עובדים, ובתור עונש קיבלתם את הערבים האלה. לכן, טנקים זה אויב. אבל פה זה לא שייך. בסך הכל זו לדעת שבמדינות אחרות הערבים מזיקים לאין ארוך יותר מפה. בזכות כוחות הביטחון, השונים, המשטרה, משמר הגבול, השבק ועוד ועוד ועוד. מצליחים להחזיק אותם קצר. פעמים יש פה רמדאן, 100,000 אנשים עוברים ברחוב. אתה עובר שם, אתה מרגיש לא נעים. וכמה ו-40 יום. וכמה תקריות יש? 0. לא המשטרה יודעת לעשות את עבודתה. עד כאן שאלה אחת. שאלה ב'. למה בתפילת עמידה נאמרת ברכת השיבנו לפני ברכת סלח לנו ולא להפך? הרי כדי לעשות תשובה צריך קודם חרטה ואחר כך תשובה. שאלה שנייה תלויה בראשונה. אומרים השיבנו לפני סלח, כי כך כתוב בגמרא, מגילה י"ז עמוד ב' למטה, שמסבירה כל הסדר של ה-18. קושיה. ולמה הגמרא אומרה את זה? הגמרא הביאה פסוק. וישוב אל השם ירחמיהו ולאלוהינו כי הרבה לסלוח. קודם תשובה ואחר כך סליחה. אתה עושה תשובה, אז השם סולח לך. התשובה גורמת מחיקת החטא. באשר לחרטה, צריך לומר, או שהיא חלק מהתשובה, או שהיא גנוזה מברכה לפני כן, שהיא ברכת חונן הדעת. חז"ל שם אומרים בגמרא, מתוך דעת יש תשובה. חרטה זה סוג של דעת. שאלה ג', מאיזה שיעור ללמוד ספר אורות? ולמה לא בשיעור א'? על שיעור של הרב ביום שני כתוב משיעור ב' ומעלה, האם זה תלוי בגרות נפשית או בגיל? לא. לא בזה ולא בזה. אלא צריך ללמוד כסדר. אתה לא יכול ללמוד את הכפל לפני שלמדת את החיבור. אתה לא יכול ללמוד חשבון אינטגרלי ודיפרנציאלי ומטריציאלי לפני שלמדת אלגברה בתיכון. מה נעשה? אחרת זה סינית. אז יש ספרים מקדימים, כמו ספר אורות התשובה, אורות התורה. מבינים את הספרים האלה, אז מבינים
ספר אורות. אחרת, זה דילוג. אמנם, אם יש מישהו מלמד, הוא עוקף את הדילוגים ומשלים את הדילוגים. אבל גם הוא לא יכול לגמרי לפתור את הבעיות האלה. ולכן, אורות בגיל בשיעור זה, אורות הקודש בשיעור וב, היה שיעור אורות הקודש אצל רב צודה, כולם היו מבוגרים. חוץ מאחד צעירצ'יק, שהיה שם בכיס כל המבוגרים ביחד, הרב עודד וולנסקי. לא כל אחד הוא הרב עודד וולנסקי, רק אחד. גם כשהיה צעיר, היה גאון עולם. כתב הרבה ספרים. הספרים שלו, זה קשה להבין, אבל זה לא נכון. חבר'ה הלכו לבתי ספר חילונים בתל אביב. מה אתם עושים פה חבר'ה? מה אתם רוצים? אתם רוצים לשמוע משהו מעניין? יאללה, דבר. התחילו לקרוא בספר הרב עודד וולנסקי ולהסביר. כל החילונים מאופנטים. אמרו, תחזור מחר. שאלה רביעית. המון שאלות. מה צריך אפשר לענות לחילוני ששואל מדוע מותר לנו לעשות הסדר? תשובה. אותה תשובה שעונים לדתי. אין לנו שתי תשובות. איזו קו בספרות לדתי לחילוני. ומה עונים לחילוני? מה שעונים לעצמנו. אין שלושה. רבינו הרב ציודה עונה על זה בספר שיחות הרב ציודה ארץ ישראל, צבא וישיבה ודברים כאלה. פעם הייתה פגישה של גדולי הצבא, גנרלים, אלופים וראשי ישיבות על הנושא הזה. גיוס תלמידי ישיבות. מצד אחד ישבו ראשי ישיבות, מצד השני אלופים. אמרו אלופים, יש לנו מדינה, צריך צבא, בלי זה המדינה טיפול, מצווה גדולה וכל וכל. אמרו ראשי ישיבות, תורה מגנה ומצלה. התורה מגינה ומצלה. בתלמידי ישיבה לא נוגעים ולא פוגעים. וכן הלאה וכן. בסוף דיבר רב ציודה. כל האלופים ישבו בצד שני, כל ראשי הישיבות בצד שני, הוא ישב בצד של האלופים. אמר להם תראו, אנחנו כולנו רוצים טובת מדינת ישראל. אבל צריך להבין, בשביל לבנות מדינה, לא די צריך אנשי משק ואנשי נשק. אבל לא פחות מזה, צריך אנשי אמונה ואנשי רוח. שכולם יהיו אנשי משק ונשק, זה לא בא בחשבון. שכולם יהיו אנשי רוח ואנשי אמונה, זה גם לא בא בחשבון. צריך לעשות חשבונות צודקים. איך מסדרים את זה? אחר כך הוא אמר לנו, שמה שאמרו ראשי הישיבות, תורה מגנה ומצלה, ולא נוגעים ולא פוגעים, אמר, אמרתי אותו דבר. זה מה שאמרתי, אבל בשפה יותר מובנת. צריך גם זה וגם זה. ולכן, יש ישיבות הסדר שמקצרים, יש גם הסדר מרכז שמקצרים, כי צריך לגדל אנשי רוח ואנשי תורה. ואם הולך שלוש שנים בצבא, זה מחליש, זה מקשה. מישהו היה שלוש שנים בצבא, לא תמיד, אבל על פי רוב,
הוא כבר לא יכול לשבת בישיבה וללמוד לימוד. אם הוא למד הרבה שנים, הוא הולך לצבא, חצי שנה, זה המינימום. אבל המינימום, אי אפשר לעשות כל המצוות בעולם. לא ללכת לצבא זה לא בא בחשבון, ודאי הולכים. דחייה, אפשר דחייה. פטור, אמר רבנו, אין דבר כזה פטור. כולם חייבים. אז שאלו אותו, אבל יש כאלה שלא מבינים. לא מבינים שמדינה זה לא רק משק ונשק, אלא גם רוח ואמונה, הם לא מבינים. אז הוא אמר, בגלל שהם לא מבינים, כלל ישראל צריך לסבול. זה עצוב שהם לא מבינים. צריך להסביר, לא מצליחים. זה לא סיבה להניש את כלל ישראל. לכן, יש הצדקה, אגב, גם בצה"ל. יש שעושים פחות משלוש שנים. יש נגיד להקת צה"ל. עושים טירונות ושרים שלוש שנים. באמת, יש אויבים ומה שיש לך זה לשיר. זה נצרך לצה"ל. צה"ל צריך אנשי נשק, גם אנשי זמר. פעם היה נחל, אולי זה עוד קיים. שנה צבא, שנתיים עובד בקיבוץ. כי קיבוץ לא יכול להחזיק מעמד בלי עזרת חוץ. אחרת הוא יתמוטט. צריך אנשי נשק, וגם צריך אנשי חקלאות. הבינו את זה. אז יש עוד תפקידים. יש אנשים בצבא עוסקים בחינוך של נוער שוליים. ומי נוער שוליים? נעשה נוער יפה ומכובד. תגיד, זה בית ספר או זה צבא? גם זה חשוב. אז אתה רואה שיש עוד דברים חשובים שצה"ל מבין שצריך להקצות משאבים. אותו דבר. צריך אנשי תורה, אנשי קדושה, וצריך אנשים, אנשי נשק, אנשי משק. צריך הכל. לעתיד לבוא מהרמב"ם בסוף הלכות מלכים. כולם ילמדו תורה, אף אחד לא ילך לצבא. בסדר, בסדר. תקבלו הודעה, לוח מודעות. בינתיים, זה עוד לא כך. מתאימה לארץ, דת את השם, כמה עיניים, מים וחסים, בסדר, בסדר. בינתיים ודאי צריך צבא, וצבא טוב וחזק, וצריך כלכלה חזקה. בלי כלכלה חזקה אתה גמור. זוכרים את הקטסטרופה הכלכלית שהייתה בשנת תף שין פה עין סמך תף שין סמכת עוד לא נולדתם כן נולדתם תף שין סמכת המכונה בלועזית 2008 זה התחיל שנתיים לפני כן זה נמשך חמש שנים קטסטרופה הכלכלה האמריקאית קרסה בנקים קרסו עשירים, איזה קטסטרופה עולמית. וכמובן, זה השליך על כל העולם. ולא פה. יש פה כלכלנים מאוד טובים במדינה הזאת. אנחנו לא מכירים אותם. הם עובדים מאחורי הקלעים. אתם חושבים שהקורונה זה לא עולה כסף? ודאי זה עולה כסף. המון, המון, מיליארדים. איפה כל המיליארדים האלה? רזרבות. לא מדבר על ארצות הברית. אז במשבר,
האחראי על הבנקים, טלפן לאחראי על הרזרבות. אתה יכול להעביר לי העברה 1,300 מיליארד דולר? לא, לא, לא. זה יעשה דרלמוסיה. 800 מיליארד דולר. כמו הילד שאומר, אמא, תני לי 10 שקלים לקנות סוכריה על מקל. 5 שקלים. פה יש רזרבות. איפה הרזרבות? כל משרד ממשלה מקבל תקציבים. הכלכלנים לוקחים חלק מהתקציבים, מחביאים, לא בכיס שלהם. בצד, זה רזרבות. וכשצריך, יש רזרבות. בלי רזרבות, אתה, הכל מתמוטט. מה אתה עושה? אתה משתגע, לא יודע. הביטוח הלאומי, יש לו רזרבות אדירות, הביטוח הלאומי. לכן, יש פה כלכלנים טובים, רק דיברתי על הרזרבות. יש עוד דברים שאפשר לדבר. כן, הכלכלן הזה רוצה לדבר. נכון, אם כולם יעשו שירות מקוצר, זה לא ילך. לכן צריך חשבונות צודקים. כולם ילכו לצבא? לא. כולם ילמדו תורה? לא. צריך חשבונות, כמה כן, כמה לא, לראות, כמו כל דבר. אתה שואל שאלה אחרת. אם נלך הרבה זמן לצבא, אז לא יהיה לנו אלופים וכו'. תראה, לא אמרתי שכל הדתיים לא ילכו לצבא. תלמידי ישיבות זה לא כל הדתיים, זה חלק קטן. וגם, אדם יכול לעשות שירות מקוצר, ואחר כך לטפס ולטפס. זה, אם הוא מוכשר, ידחפו אותו קדימה. בישיבה הזאת, שהיא לא ישיבה צבאית וזה וזה, יצאו 6 מח"טים. יצאו 2 אלופי משנה בישיבה הזאת. לא מדבר על הרב קרים, שהוא תמיד חכם גדול. אחד שכחתי שמו, אלבז, אלבז. מפקד השייטת שפעלה נגד מרמרה. זוכרים? צוחקים וזה. טלפנתי אליו, אמרתי לו, אתה לא זוכר? הורגים טורקי אחד, נחים. הורגים עוד טורקי, נחים. ואתה הרגת 8 טורקים. בבת אחת, אומר טוב טוב פעם הבאה יזהר, אבל יאמר לי זכות צהל, שלא חסמו אותו, הוא טיפס עליו. אז זה לא מפריע. כמובן, אלה שהלכו להיות כאלה, לא למדו 10 שנים. גם פה היו תלמידים, ברוכיסט, ברוכיסט, ברוכיסט מלא. גם האבא למד פה. הוא היה מחט, רק אחר כך. עשו לו סתם צרות צרות, בלי צדק. לכן, אל תדאג, זאת לא הבעיה. הבעיה שצריך להבין, שזה צריך מסירות נפש גדולה, וצריך לטפס שם, נכון. מקווה שלאט לאט יהיו יותר יהודים ירא שמיים בצבא. שאלה אחרונה. השירות המקוצר הוא מיועד רק לאדם שרוצה להיות חכם? לא. אדם לומד בישיבת הסדר, לא זוכר, 5 שנים, 4 שנים, שנה ורבע צבא, משהו כזה. אבל אם הוא לומד 3 שנים בישיבה, הוא תלמיד חכם. הוא לא תלמיד חכם כמו הקצות.
אבל לעומת המצב באומה, הוא תלמיד חכם. גדול, לצערנו. מה נעשה? יש שם בעיר דוד, איך זה נקרא? סיורים, נוער. אתם יודעים מי זה דוד? לא. לעומתם, הבן שלי בכיתה א', הנכד שלי בכיתה א', הוא תלמיד חכם גדול. מה שלא יודעים מזה אברהם אבינו, מילא, לא יודעים מזה דוד. המצב נורא. מי שלומד 3 שנים בישיבת הסדר, הוא תלמיד חכם. גם מי שלומד מכינה שנה, הוא תלמיד חכם קטן. הוא תלמיד חכם בינוני, הדבר הגדול. צריך ללמוד בישיבה 10 שנים, 20, 30, 40, 50, 60, שהוא תלמיד חכמים גדולים. פעם היו בצבאות שונים חיל רגלי מעופף. זה חיל רגלי, בלי טנקים, בלי ציוד, בלי כלום, רק נשק ותיק קטן על הגב, ואפשר להזיז את הכוחות האלה מהר, מימין, משמאל, טק, טק, טק. אז זה לא חייל כזה כבד, זה חייל לייט. אבל הרבה פעמים קרבות הוכרעו בזכותם. מי שלומד שנה במכינה הוא תלמיד חכם לייט. הוא חייל תלמיד חכם חיל רגלי מעופף. אבל גם הוא הרבה. כל שנייה שלומדים יותר, זה יותר טוב. מי שיכול צריך ללמוד 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה, 40 שנה, הרבה הרבה שנים. שיגמור את השס לפחות 100 פעמים. 101 פעמים. כבר עשיתי, התייאשתי מכם, אז אמרתי, טוב, עד כאן.